בבקשה. אדוני היועמ"ש, אני רוצה להגיד שאני אקריא מהדף, שאחר כך כבר למדתי, שאם חלילה אני אומר מילה שלא במקום, לכם מותר, לי אסור. כי אני אשם במרמה והפרת אמונים. אתה או האנשים מותר לכם לכתוב הכל. הכל. וגם אם כתב האישום יואב רצוף באי-דיוקים, בפרוטוקול ובזה אף אחד לא יאשים במרמה והפרת אמונים. אז אדוני היועמ"ש, אני רוצה להגיד לך שיש בינינו מחלוקת מהותית, ואני פגוע עד עמקי נשמתי מעצם הטענות כלפיי. אני סבור שבמקרה שלי טעית בענק, בענק. אך יחד עם זאת, אני מכבד את המוסד שאתה יושב פה, ואני מכבד אותך. אני רוצה לפתוח בבריף קצר עליי. אני בן 72. בחודש הזה אני נשוי לאשתי רותי 48 שנה. יש לי 3 ילדים, 3 בנים, שלושתם היו קצינים. אני פעיל בשוק ההון מ-1968. עד היותי שר, אני פעיל בשוק ההון מקצוען. בידע. מקצוען בשוק ההון משנת 68. אני מחשיב את עצמי כמי שמבין מאוד מאוד בתחום. וזה הרבה לפני שהכרתי את מודי. הרבה מאוד.